הקפה מוכן? אז יאללה, בוא נתחיל. בימים האלה, מערכת המשפט בישראל לוקחת המון תשומת לב. אז זה אפילו לא בימים האחרונים, זה כבר בשנים האחרונות. אחת הסיבות המרכזיות למה יש כל כך הרבה תשומת לב סביב הנושא הזה, זה בגלל שמערכת המשפט בישראל לא דומה כהוא זה למערכת המשפט היהודית שמבוססת על התורה. ויש לי דוגמה, סיפור מאוד יפה שקרה בתחילת 1960, בסביבות 1962. היה בחור בשם שמואל רופאייזן שנולד ב-1922 בפולין. הוא היה בחור צעיר, בוגר לימים של בני עקיבא, ובתקופה ההיא הוא הצליח להניח את הידיים שלו על מסמכים שמעידים שהוא היה גרמני נוצרי. ובזכות המסמך הזה שהוא השיג, הוא יכל להיכנס כמתורגמן אצל הגסטאפו בעיר שבו הוא גר. מה הוא עשה בתקופה הזאת? הפלא ופלא. הוא השתמש בכל המסמכים שהיו לו, בכל הידע שהיה לו, ובפוזיציה שהייתה לו במערכת שמה, כדי, אחד, להציל יהודים על ידי זה שהוא שלח התראות, כשהוא ידע ששוטרים הולכים להיכנס לאיזשהו בית יהודי ולאסור יהודים. הוא גם הצליח לתת להם, להבריח נשקים ולהכניס אותם לתוך הגטו ולעזור להם. ויום אחד הוא קיבל אינפורמציה שיש מבצע שעומד לצאת לדרך, ששם המבצע הזה הגסטאפו רצה לעצור בערך כ-300 נערים יהודים צעירים. ושמואל רופאייזן לקח את האינפורמציה הזאת, הגיע איתה לתוך המנהיגות של הגטו, העביר את המידע ו300 בחורים הצליחו לברוח. רק מה? אחד היהודים שמה הלשין עליו ולא הייתה לו ברירה והוא נאלץ לברוח והוא ברח יחד עם הבחורים האלו לתוך היערות של פולין. הוא הצטרף לפרטיזנים, הוא נלחם ולימים הוא עלה לארץ. אבל לפני שהוא עלה לארץ הוא ברח ונאלץ להסתתר באיזשהו מנזר. ושם במנזר הזה, לצערנו הרב, הוא החליט שהוא ממיר את דתו והופך להיות נוצרי. בתחילת 1960, במסגרת חוק השבות, הוא רצה לחזור לישראל, הוא רצה לעשות עלייה לישראל. אבל היה מערכת משפט שלמה שהתנגדה לזה. כי הוא אולי יהודי, אבל הוא לא נראה כמו יהודי. הוא קרא לעצמו האח דניאל, הוא היה כומר ונזיר לכל דבר, ושל הנוצרים, לא של היהודים. אז עכשיו מערכת המשפט נאלצה להכריע מה לעשות במקרה הזה. אם הוא לא נראה כמו יהודי, ואם הוא לא מתנהג כמו יהודי, האם הוא עדיין יהודי? שאלה טובה, אבל משום מה לנו היא ברורה. למערכת המשפט זה לא היה ברור. מערכת המשפט בג"ץ פסק 4-1 ששמואל רופאייזן הוא לא יהודי, ולכן אי אפשר לתת לו את הזכות של העלייה לארץ. הוא כן בסופו של דבר עלה לארץ, אבל הוא אף פעם לא הפך להיות אזרח תושב מדינת ישראל. אם השאלה הזאת הייתה מגיעה לרב, וכל רב, לא משנה מי הרב, לא הייתה בכלל שאלה. שמואל, אמא שלך יהודייה? גמרנו, אתה יהודי. במסגרת חוק השבות מגיע לך לבוא לארץ ולהישאר שם. כלומר שהמערכת המשפט שלנו בישראל לא דומה בכלל למערכת היהודית המשפטית שקיימת בתורה. והפרשה הזאת היא פרשת שופטים. אנחנו רואים שזה בעצם סוג של חזרה. כי כל הסיפור התחיל בפרשת יתרו, כשיתרו ראה את משה שהוא עומד מהבוקר עד הלילה כדי בעצם לשפוט את העם. ויתרו מפחד שהחתן שלו הולך ליפול. הוא התמוטט בסופו של דבר כי הייתה כל כך הרבה עבודה. אז מה עושים? אני אגיד לך מה עושים. אומר יתרו למשה, אתה צריך למנות שופטים ושוטרים שיעזרו לך. ואיך תבחר אותם? מה הבעיה? יתרו אומר 4 תכונות. אנשי חיל, יראי השם, אנשי אמת, שונאי בצע. רש"י שואל, איך בדיוק יתרו הגיע לכל 4 התכונות האלו? וענה, זה מה שיתרו ראה במשה. התכונות הללו היו התכונות שקיימות במשה, וכשיתרו ראה שזה כל כך היה מוצלח, הוא הצליח לזהות את התכונות האלה ולהגיד, אם אנחנו נמצא אנשים כאלה, אותו הדבר, הם יוכלו לשפוט את העם.
ומה המטרה של כל מערכת המשפט לפי פרשת יתרו? שימו לב למילים של הפסוק. וגם כל העם הזה יבוא על מקומו בשלום. היסוד זה ליצור שלום בין כולם. באה הפרשה שלנו ואומרת לנו, טוב, שופטים ושוטרים, תיתן לך בשעריך, צריך גם. ואנחנו חייבים לשאול, רגע, מה זה החזרה הזאת? לא חבל לבזבז לנו את הזמן? אז כמובן שהתורה אף פעם לא מבזבזת לנו את הזמן, אלא התורה בפרשה שלנו אומרת, רגע, יש עוד יסוד פה. זה לא מספיק לעשות שלום, צריך גם לעשות צדק. כי מה הפסוק? שופטים ושוטרים תיתן לך בשעריך, ושפטו את העם משפט צדק. אז יש פה יסוד אחר לגמרי, אבל רבנו בחיי מאיר, באלף הוא מאיר לנו שהמילה צדק באה מהמילה צדקה. כשאתה עושה משפט צדק, כששופט עושה משפט צדק, הוא בעצם עושה צדקה עם האחרים. איך? רבנו בחיי נותן דוגמה. אומר, בוא נגיד שהיה את שמעון ויהודה. ושמעון גנב ליהודה איזושהי אבן מאוד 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 יקרה. ומגיעים עכשיו לבית הדין, וצריך להחליט בבית המשפט, בבית הדין, מה לעשות, למי זה שייך. עכשיו יכול להיות שיהיה מאוד קשה להחליט. אז קודם כל, ההלכה קובעת, חייב לחתוך. אין כזה דבר, בוא נלך לגישור. לא, צריך לחתוך. למי שייכת האבן? השופט חייב להכריז ולומר למי שייכת האבן היקרה. דבר שני, רבנו בחיי אומר, שתדעו לכם, שעושים צדקה עם שניהם, ובמילים שלו הוא כותב, מלמד שהיו עושים צדקה עם שניהם. אבל איך זה צדקה עם שניהם? המילה צדקה אומרת לתת, אתה נותן צדקה. אבל בעצם במקרה כזה שנתן לנו רבנו בחיי, צריך לקחת את האבן ממישהו ולתת אותה למישהו אחר. איזה צדקה אתה עושה בזה שאתה לוקח את גזלה ממי שגנב אותה? אין בזה צדקה. רבנו בחיי אומר לו, לא, לא, לא. זאת גם כן צדקה, כי אתה נותן לו משהו. לאחד אתה מחזיר את האבן שנגנבה ממנו, ולשני שלקחת ממנו את האבן, מה אתה נותן לו? איזה צדקה אתה עושה איתו? אומר לנו רבנו בחיי דבר נפלא. אתה עושה איתו צדקה שאתה נותן לו את העולם הבא שלו. זה שאתה מונע ממנו להחזיק בגזלה, אתה מעניק לו את העולם הבא שלו. אז נו, שני יסודות יש לנו למערכת המשפט היהודית. שלום וצדק. שבת שלום.